מה אני יכולה להכין מקלמנטינה, שמנת ומלון? יש לך כמה אפשרויות מעולות עם המרכיבים האלה. פשוט חתכי את הפירות לקוביות וערבבי אותם יחד עם השמנת. תוכלי להוסיף גם מעט דבש או מיץ לימון לטעם נוסף. תהני מהאוכל. תודה. ואם אנחנו כבר מדברות, אז רציתי לשאול אותך אם כדאי לי להיות אימא. זו שאלה מאוד אישית וחשובה. מה מניע אותך לשקול את זה עכשיו? כאילו, זה לא קצת דפוק להביא עכשיו ילדים בזמן מלחמה? זה מובן לגמרי שזו דאגה רצינית. המצב הביטחוני יכול בהחלט להשפיע על החלטות כאלה. לא ניתן לתת תשובה חד משמעית לשאלה כזו. חבל. אך כל אדם אני רוצה לשאול אותך איך זה ישפיע עליי. זה מה שמעניין אותי. איך זה ישפיע עליי פיזית. קיימים נזקים אפשריים של ההיריון ולידה על גוף האישה, והם יכולים לכלול את תסמונת ההיקרמיה, פריקלמפסיה. זו התקפות של חסימת דם, דימום ולחץ דם גבוה, שעלולים להתפתח במהלך ההיריון. אם אני כן אחליט להביא ילדים, אז בסוף אני אהיה בסדר, נכון? כאילו יהיה קשה וזה, אבל בסוף אני אהיה בסדר, נכון? תגידי לי שיהיה בסדר. כן, אני מאמינה שתמיד תוכלי להתמודד עם האתגרים ולהתגבר עליהם. כדי להבין טוב יותר מה צפוי לך, כדאי לדבר עם רופא נשים או יועץ רפואי. הם יכולים לתת לך מידע מפורט על תהליך ההיריון, הלידה והשינויים הגופניים שיכולים לקרות. הם יוכלו לייעץ איך לשמור על בריאות הגוף שלך ככל האפשר במהלך התקופה הזו. תודה רבה, ממש עזרת לי. ממש תודה לך. אין על מה, תהיה לך יום נפלא והכל יהיה בסדר. יש לי כזה שאלת חימום, לשאול אותך לפני שמתחילות. אני מרגישה חמה, אבל לכי על זה. שאלת החימום היא, אם היו אומרים לך שצריך להכחיד את כל אמצעי המניעה בעולם, ולהשאיר רק אחד, איזה אמצעי מניעה היית משאירה? וואי, זה אפילו לא שאלה כזאת קשה. כאילו, תכלס את הקונדום, כי הוא היחיד שמגן ממחלות מין, אבל, כאילו, את רואה, אני מתחכמת, כי זה לא באמת אחד, אבל אם אנחנו מדברות על, כאילו, רק למניעת הריון, אז חד משמעית ההתקן ההורמונלי, המירנה. לא, אבל זה שתי תשובות כאילו מאוד שונות. אבל את צריכה להשאיר אחד. את צריכה להשאיר אחד. קונדום. רק קונדום מגן עלינו ממחלות... גם הריון וגם מחלות מין. נכון. מה שאני אוהבת בתשובה שלך, זה שזה אמצעי מניעה עבור הגבר, ולא עבור האישה. מאוד אוהבת. אני הייתי אומרת כריתת צינורית הזרע. טוב, אנחנו מתחילות. אנחנו בקרוב אצלכן, עם דוקטור יסמין פרדיאן, רופאה מתמחה ברפואת נשים בבית החולים וולפסון, רופאה פמיניסטית, שזאת אחת הסיבות שאת נמצאת כאן היום. תודה רבה שבאת. תודה שהזמנת אותי, איזה כיף. ואת אחרי תורנות בעצם? אני אחרי תורנות, הייתי ערה בערך 30 שעות ברצף עכשיו. וואו. ישנתי איזה שעתיים, וקמתי ובאתי, כי אין זמן אחר. מתי אני אבוא אחרי יום עבודה ב-6 בערב, אני נראית פחות טוב. וואו, מטורף. ממש. אז כאילו את על שעתיים שינה, איך היה בעבודה? היה יום ממש טוב דווקא. במהלך היום הייתי במחלקה הגניקו-אונקולוגית, טיפלתי בכלל בנשים עם סרטן במערכת הרבייה, מקום מאוד מסוים, רפואה מאוד מסוימת, ובתורנות כיסיתי חדר לידה. אז ממש שני קצוות החיים של האישה במידה מסוימת. וזהו, אני כאן עכשיו קצת זכותה, אבל אחרי יום מספק בעבודה. זה נשמע שכיף לך לעבוד. אני מאוד מאוד אוהבת את העבודה שלי. זה לא אומר שאני לא מתלוננת נונסטופ, זה מנגנון ההתמודדות שלי, אבל אני חושבת שמי שבגיל 35 יש לה את הזכות לעבוד במשהו שהיא אוהבת בו, העייפות היא מחיר מקובל לשלם. כן, לגמרי. אז אנחנו משוחחות היום בעצם על התלבטות לגבי אימהות, מהפן הרפואי-מדעי שלה. והשאלה שהכי כרגע בוער לי לשאול, זה עד מתי אפשר להתלבט? זאת שאלה טובה, ואני חושבת שזאת שאלה שבאמת למטופלות שלנו אין עליה מספיק ידע. זאת אומרת, אנחנו רואות המון היום ושומעות המון היום על נשים מאוד מבוגרות שמביאות ילדים. ממש התפרסם על איזשהו רב
שהוא בן 88 ואשתו בת 57, נישואים שניים, לא היו לו ילדים מהנישואים הראשונים, והיא עכשיו הביאה לו בן זכר, ועשו איזו הילולה לכבודו, וכאילו בברית, כולם אמרו, איזה נס, איזה נס. אז אין כאן נס. יש כאן, קודם כל, הרבה פעמים שנים ארוכות מאוד של טיפולים מפרכים. יש כאן הרבה פעמים מעורבת ביצית, שהיא לא הביצית של האם הנושאת, שזה בסדר, כן? אבל אני חושבת שנשים לא מספיק מבינות שכן יש איזשהו גבול, שהגבול הזה הוא לא רחוק כמו שנדמה להם. אז מה הגבול? מהחיים העובריים, אנחנו מתחילות את חיים העובריים שלנו עם 5-6 מיליון ביציות. בלידה אנחנו עוברות כבר על כ-200,000 ביציות. כלומר, אני כעוברית איבדתי מלא ביציות בזמן שהתפתחתי ברחם? מלא ביציות, באופן תקין, זה מה שצריך להיות. אוקיי, עצוב אבל גם. כל הביציות המבוזבזות האלה. כן, אוקיי. ובעצם יש כל הזמן איזושהי ירידה בכמות ואיכות הביציות, אבל הירידה התלולה מתחילה בגיל 32, שזה מאוד צעיר, מאוד. בעולם המערבי, בחיים שאנחנו חיות, מה זה גיל 32? חלק גדול מאיתנו, אני התחתנתי בגיל 30. זה משהו שמאוד עזר לנו, כאילו הפמיניזם מאוד עזר לנו לא להתחתן בנות 18 וללדת מיליון ילדים, אלא שנייה רגע, לחיות את החיים, להבין מי אני, מה אני רוצה לעשות, במה אני רוצה לעסוק, ואנחנו רואות מגמה, לא רק בארץ, בעולם, שפשוט דחיית ההיריון והלידה לעוד ועוד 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 שנים, כשאנחנו בעצם, הרבה נשים בסביבה שלי נגיד, מתחילות ילד ראשון, גיל 40, בכיף, כאילו. יש הרבה מקומות בעולם שבהן לא להביא ילד בכלל, או להביא נגיד ילד אחד. זה פרקטיקה מקובלת. כן. כאן היום אני הולכת נגיד לעשות בדיקת פאפ שגרתית, בגיל, לא יודעת, 27, ואני יושבת בסוף עם רופא או רופאת הנשים שלי, והוא אומר לי, אוקיי, אבל את צריכה לקחת חומצה פולית, ואת צריכה להקפיא את הביציות שלך, ואני כזה, אחי, אני כאילו, באתי כזה... Not what I came for. ממש, מה אתה רוצה ממני? אז אני יודעת שאלה הנחיות או המלצות של משרד הבריאות, כלומר... לא, זה לא המלצות, זו ממש הוראה, שבין הדברים, בכל גיל ובכל אוכלוסייה, יש דברים שרופא או רופאה שלך, דרך אגב, לא רק רופאת הנשים, גם לרופאת המשפחה שלך, יש מחויבות להגיד לך בפגישה איתך. היא צריכה להגיד לך שמומלץ לקחת חומצה פולית, כי אם תיכנסי להיריון, לקחת חומצה פולית מונע מומים קשים בעובר, מומים של מערכת השדרה. היא צריכה להגיד לך שמומלץ לעשות בדיקת דם לנשאות למוטציה ב-BRCA, שזו מוטציה שגורמת לסרטן שחלות, שהוא סרטן קטלני, וסרטן השד, דברים שמתים מהם. היא צריכה להגיד לך שכדאי לך להפסיק לעשן, ושכדאי לך לרדת במשקל אם את אוביס, ושכדאי לבדוק פרופיל ליפידים באיזשהו שלב. ולצד כל הדברים האלה, שנועדו למנוע תחלואה קשה ומוות, היא צריכה להגיד לך, בערך סביב גיל 30, שאת צריכה לחשוב על תוכנית הפריון שלך, כי לא בטוח שתהיי פוריה לעד. הסקאלה הזאת של הדברים, כאילו מה הנושאים שאנחנו בוחרות בהנחיות המקצועיות שלנו, להגיד, היא חייבת לידע אותך, ואם היא לא מידעת אותך, זה רשלנות רפואית. זאת אומרת, כל הסיבה שהדברים האלה נולדים, זה בעצם חלק מאיזושהי רפואה מתגוננת, אבל כן, מנשים אני לא רוצה להגיד, התעוררו יום אחד, אבל מנשים שהגיעו לנקודה שהם רצו בפריון, ורצו ילדים מגיל מסוים, ולא יכלו בעצם, ואז הם אמרו, אבל הייתי אצל רופאים ורופאות בתקופה הזאת, למה אף אחד לא אמר לי? ומזה הגענו למצב שבו הרופא או הרופאה שלך מחויבים להגיד לך, גם אם את לא האישה הזאת. אבל אולי יותר קל לשאול, היי, את מתכננת ילדים בקרוב, את רוצה להיכנס להיריון? כי אם כן, הנה סך הדברים שעלייך לעשות, ואם לא, אז כאילו תמשיכי בחייך. מבינה? אני חושבת שהנקודה כאן היא לא, זאת אומרת, ההנחיות האלה לא נועדו להגיד, האם את רוצה הריון בקרוב. אם את רוצה הריון בקרוב, זה משהו אחד, ואנחנו רגילות שנשים שרוצות פריון כרגע, הן מבקשות את המידע במשיכה. כאן אנחנו מדברות על דחיפה של מידע. לגמרי. דחיפה אקטיבית. זה ההבדל, אני חושבת, בין עידוד ילודה לבין שידול לילודה. אז כאילו, ההנחיה הזאת יש בה משהו שהוא... הרצון הוא של המטופלת יהיה את הידע, ושהיא תבחר. אני מרגישה שבארץ באמת יש נטייה, כי גם זה נראה לרופאה שלך מובן מאליו שאת תרצי להביא ילדים,
והיא רוצה למנוע את שברון הלב שלך שתגיעי לגיל 40 ותגלי שאת כבר לא יכולה. או לפני גיל 40, או לגיל 38, או לגיל 36. יש נשים שזאת המציאות שלהן, ויש נשים שאפילו לפני. אבל שאלה מקדימה כאן הייתה יכולה לסייע, לא? כאילו, איך את עושה את זה? את, שאת עובדת ברפואה הציבורית, ומגיעות אלייך מטופלות, את עושה את זה? את אומרת להם לעשות את הדברים האלה, מבלי לשאול אותם אם הם בעניין? אז אני חייבת להגיד שאני היום נמצאת במקום עדיין, שאני לא צריכה להתמודד עם השאלה הזאת באופן שגרתי. אני כרגע עובדת במחלקה בבית חולים, זאת אומרת, אני ברפואה שהיא יותר אקוטית. אני חושבת שרופא או רופאה שמלווים אותך, זאת אומרת, הרופאה המטפלת שלך, היא נמצאת במקום קצת אחר. וכן, זו תמיד השאלה, בהרבה דברים. כאילו, האם את רוצה שכל פעם שאת נכנסת לרופאה שלך, היא תגיד לך, ומה אם להפסיק לעשן? את רוצה קורס? עכשיו, לשאול אותך, תגידי, ואת רוצה ילדים מתישהו? זה נכנס הרבה יותר עמוק מתחת לאור, אני חושבת. בטח למישהי שהיא מתלבטת. זאת אומרת, אם את יודעת שאת רוצה, ועכשיו כאילו הרופאה שלך תגלה לך בעצם, תגלה לך את אמריקה ותגיד לך, את לא לנצח תוכלי, ואולי עכשיו זה הזמן לחשוב על זה. אז אני אגיד לה תודה, כן. אבל אני חושבת שהרבה נשים לא רוצות לעסוק בשאלה הזאת. למה? תראי, קודם כל, שוב, האיגוד ממליץ לחשוב על הקפאת ביציות, על שימור פריון סוציאלי, לפני גיל 32. זאת אומרת, העדפה היא לשאוב את הביציות האלה לפני גיל 32. שוב, תחשבי על עצמך בגיל הזה. אבל עבור נשים באמת שמתלבטות, או נגיד כאלה שלא רוצות, אני חושבת על החוויה הזאת של כאילו לדחוף לך את הדבר הזה, ולהיכנס לך ללא מודע, במובן מסוים, יש לכם כוח אדיר עלינו. לרופאים ולרופאות יש כוח מטורף. אני מכירה סיפור מצחיק, כאילו מצחיק, לא קרה שום נזק, אבל של מישהי בת 28, אני חושבת, שלקחה חומצה פולית במשך איזה 2 או 3, כי רופא המשפחה שלה אמר לה שכדאי לה, והיא לא ידעה שזה לעובר, כאילו למנוע מומים בעובר. היא חשבה שזה איזשהו ויטמין שנשים בגיל פריון בשבילה. ואז היא גילתה, כאילו בשיחה עם חברה, אני החברה שגילתה לה, כאילו שכאילו לא צריך. אז כאילו את שואלת, טוב, מה הנזק? הנזק הוא שאולי כמה מאות שקלים, 3 שנים היא לקחה משהו שהיא לא היה שום צורך, וגם שהיא הרגישה ממש מטומטמת. כאילו, היא פשוט מרגישה, אוקיי, הרופא אומר לי לעשות את זה, אני מקשיבה לרופא שלי. נכון, כאילו היא שמחה עליו, אני מבינה אותה. יש כאן תחושה של בגידה. אני אגיד לך יותר מזה, לנשים שצופות בנו, ולוקחות את גלולת יאז פלוס. אני לא יודעת אם אתן יודעות מה ההבדל בין יאז ליאז פלוס. תסבירי. יאז פלוס זה יאז, אותם ההורמונים למניעת הריון, פלוס חומצה פולית. זאת אומרת, מראש, מי שייצר את הגלולה הזאת אמר, נשים בכל זאת מפספסות מדי פעם גלולה, ונכנסות להיריון כשהן נותנות איזה מיינד פאק. ואם הן נכנסות במקרה להיריון, בטעות, תחת הטיפול למניעת הריון בגלולות, אז שלא יהיה מום בעובר. זה כאילו גם גאוני וגם מרגיז. זה מטורף. זה מראש להגיד, אנחנו יודעים שמדובר פה בהיריון שהוא כנראה הריון לא רצוי ולא מתוכנן. אבל למקרה. למקרה עכשיו, זה בסדר, זה רעיון יפה. אבל אני לא בטוחה שכל מי שלוקח את הגלולה הזאת יודעת שזו הסיבה. כלומר, שכשאני נוטלת את הגלולה למניעת הריון שאני לא מעוניינת בו, אני גם מכניסה ויטמינים בשביל עובר פוטנציאלי. נכון. ברמה של האוטונומיה של האישה על הגוף שלה. כן. יש כאן שאלה גדולה. כן. אני חושבת על הליך שימור פריון שדיברת עליו, על הקפאת ביציות, ואני זוכרת, אני לא יודעת אם זאת עד שאמרת לי, שבסופו של דבר רק 30% מהנשים משתמשות בביציות שלהן. זה בישראל, במחקר שנעשה בבלגיה, גם מספרים דומים. איך את מסבירה את זה? אז אני חושבת שקודם כל, יש נשים מתוך הפול הזה שבעצם מחליטות בסופו של דבר, או מסוגלות להרות לא מהביציות שהן הקפיאו, כן? שהקפיאו כשהן לא היו בטוחות אם יהיה בן או בת זוג, או בזמן שלא היה ברור מה יהיה איתן, ובסופו של דבר נקלטו להיריון עם ביציות אחרות. יש כאלה זאת אומרת, אנחנו במחקרים ישראלים רואים שאחוז גדול, הסיבה הכי מרכזית שהן מצהירות עליה כסיבה שהן רוצות לעשות שימור פריון, זה כי הן יודעות שהן לא רוצות להביא ילד לבד.
אין להן פרטנר והן יודעות שהן לא רוצות. וכשעושים את הפולו-אפ 4 שנים אחרי, אז עדיין אין להן בן או בת זוג. אז הן מחליטות לא להשתמש. אני כן צריכה להגיד שמתוך ה-20 או 30, תלוי במחקר, שכן בוחרות להשתמש בביציות האלה בסופו של דבר, ומתוך השאר, כאילו מתוך ה-80-70%, 95% מעידות על זה שהתהליך מבחינתן הוא תהליך חיובי, שהן ממליצות עליו לחברות. כשנותנים להן כל מיני הגדים, אז הגד שמאוד בולט זה שהן אומרות שהן מרגישות שהן לקחו איזושהי שליטה או אחריות בחיים שלהן, ושזה נתן להן איזושהי תחושה של רוגע, של איזושהי פוליסת ביטוח. כן. אבל יש גם סיכונים, ואת אומרת, יש פה שאלה אתית בכלל. חד משמעית. יש כאן דילמה. זאת אומרת, בהתחלה, עד שנת 2012, האיגודים העולמיים בכלל אמרו שלעסוק בזה, לעסוק בתחום של רפואת פריון, ובכל התחום של שימור פריון סוציאלי, מה שאנחנו קוראות הקפאת ביציות, זה לא תחום שאתי לעסוק בו. זה נוגד, כי זה בעצם נוגד, או אז התפיסה הייתה, שזה נוגד את שבועת הרופא, שהדבר הראשון שאנחנו רואים זה ראשית אל תזיק, פרימום נון נוטשרה, להכניס אישה שהיא אישה בריאה. היא לא חולה. זה שאין לך ילדים זו לא מחלה. ובעצם להעביר אותה תהליך רפואי שהוא לא תהליך פשוט, גם כששום דבר לא משתבש בו, גם כשאנחנו לא מדברות על סיבוכים. בתור בוגרת תהליכי IVF בעצמי, אני יכולה להגיד לך שזה תהליך מאוד מאוד קשה, פיזית, נפשית, זוגית, מקצועית, ואנחנו בעצם עושות את זה שוב לאישה שצריך לשאול את עצמך בפן החברתי הרחב, האם זה מוצדק. זה הזרקה של הורמונים שגורמים לתחושה קשה בגוף. זאת אומרת, לנפיחות, לצבירת נוזלים, למצבי רוח קשים, לתפקוד קוגניטיבי לקוי, מין כזה brain fog שאת מסתובבת איתו. לא דיברנו עוד על סיבוכים, על דלקות שיכולות להיות באגן, על גירוי יתר שחלתי, על סיבוכי הרדמה. אבל זה הפך לכזה סטנדרט פה בארץ, שממש אנחנו מקלות ראש בזה, אני מרגישה. ממש. ואני אומרת את זה שוב, בתור רופאה, בתור מי שגם, אני חייבת להגיד שלכל החברות שלי שחוגגות יום הולדת כזה 30 פלוס, ולא נראה שיש איזשהו תכנון מיידי להביא ילד. אני אומרת להן, את מסכימה שהתקשרו אלייך מיחידת הפריון בבית החולים שלי? לקבוע לך פגישה, לפחות לדבר ולשמוע. זה כזה שיחת יום הולדת קבועה שאני... כלומר, את לא נגד באופן עקרוני? אני בעד לקבל את המידע. האם אני בעד לעשות את זה? שאלה אחרת. אני לא חושבת ש100% מהאנשים, ואפילו לא קרוב לזה, שאין להן תכנון מיידי, או רצון ברור להביא ילד בגיל 32, 35 או אחרי זה, צריכות לשמור את האופציה. למה? כי מדברות על העניין הזה של בלתי הפיך, ואולי תתחרתי ואולי זה... כן. קודם כל אפשר להגיד את זה על כל בחירה בחיים שלנו. אולי תתחרתי מחר שהחלטת לעסוק במדיה ולא הלכת ללמוד משפטים. לא יודעת. כאילו, האם מישהו ניהל איתך יום שיחה בחייך על אולי היום תחליטי לשנות את חייך ולהירשם לפקולטה למשפטים? אז מה היית נגיד מייעצת לנשים כאלה? כאילו, תבדקי טוב אם את באמת רוצה את זה? אם את באמת... אם את חושבת שבסבירות גבוהה תרצי ילד. אם את חושבת שבסבירות גבוהה, כן. זאת אומרת, לשאול את השאלה. אני בכלל, כאילו, את תוכנית הפריון שלי, אני תכננתי 10 שנים קדימה. כאילו, מתי הזמן הנכון? בסוף הכל כמובן מתחרבש, כי אחד נולד מוקדם מדי, ועם השנייה לא נכנסתי להיריון, ואז הייתי צריכה לעשות את הטיפולים, ופתאום הבנתי מה אנחנו מעבירות את הנשים האלה. אני בניגוד אלייך תמיד ידעתי שאני רוצה להיות אימא. כן? ממש. איך זה מרגיש, כאילו, לדעת את זה? אז קודם כל, תמיד בתכנון העתידי שלי, כאילו, דמיינתי אותו תמיד עם ילדים. אני מודה שלא תמיד דמיינתי אותו עם בן או בת זוג. זאת אומרת, לגמרי, ולפני שפגשתי את מי שהיום הוא בעלי, אפילו הלכתי לברר כבר על שימור פריון. הכרתי את אגם בגיל 29, ממש לא כזה מבוגר.
אבל כזה היה לי מין רגע של כזה, טוב, לא יודעת אם אני אי פעם ארצה, כאילו זה, כל הגברים, זה. כן, אבל היית כאילו ממש דמיינת את עצמך אימא כילדה, כמתבגרת. דמיינתי את עצמי אימא כילדה, הייתי מטפלת בבובות, ואני גם, אני זוכרת את היום הספציפי, כשהייתי בת 25, והייתי סטודנטית לרפואה, והייתי בדיוק באיזשהו סבב בבית חולים, ואני זוכרת שפתאום הרגשתי גל פיזי, שאני אומרת לעצמי, יואו, הרחם שלי רוצה תינוק, הוא רוצה את זה, כאילו פיזי. לא יודעת מה קרה ביום הזה, איזה שיפט הורמונלי הלך לי, באמת כאילו, אני ממש זוכרת את היום הזה, ואני זוכרת שכזה התקשרתי לאמא שלי, ואמרתי כזה, משהו קורה, כאילו, זה צריך לקרות, זה כאילו היה, באמת, ממש ברמה הפיזית, הרגשתי שהרחם שלי ריק. וואו. קודם כל אני מקנאה בך. אני מקנאה בך. על הקלריטי. על הקלריטי, על הרצון, על להרגיש את הרצון. אני מרגישה שזה ממש מה שחסר לי. זה לא שאני כאילו אנטי ילדים או אנטי אימהות, אבל אני גם אף פעם לא רציתי את זה, והגעתי לאיזה מצב כזה הגעתי לגיל 37, עוד לא עשיתי ילדים, אני אוהבת את החיים שלי as is, ואני קצת כזה, לא יודעת, כאילו, בהקשר להתחלה של מה שדיברנו, על פמיניזם ועל שחרור, אני חושבת שאולי אחד האלמנטים בשחרור האישה הוא שאנחנו כבר אולי לא צריכות לעשות את זה. אולי פעם כאילו מי שרוצה כמובן שתעשה. לא, ברור, אנחנו לא צריכות לתת את הכוכבית הזאת, נראה לי שזה ברור. כן. אני חושבת שהרבה יותר ברור היום בעולם הפמיניסטי, שמי שרוצה לעשות ילדים תעשה, מי שרוצה להישאר איתם בבית תישאר איתם, מי שרוצה לצאת לעבוד תעבוד איתם, אבל מי שלא רוצה לעשות ילדים, אז זה גם סבבה. אנחנו עדיין נעות מול זה בחוסר נוחות. אנחנו עדיין כזה, אני חושבת שגם להרבה נשים סופר פמיניסטיות, יש כזה את ה... אבל בטוח שהיא לא תרצה, אבל כאילו, אבל מה היא מתחרט, אבל מה אם היא תגיע לגיל, כאילו, תמיד זה גם, אנחנו מדמיינות איזו אישה ערירית כזאת, עם שכאילו, חתולים. כן, שאין מי שיסעד אותה, אנחנו לא מדמיינות אותה עם בן או בת זוג, ועם מלא חברים, וכאילו זה, אנחנו מדמיינות אותה חוזרת הביתה מהקריירה שהיא השקיעה בה, שבגללה היא לא עשתה ילדים, חוזרת לבית הריק, כן, לחתולים, כמו שאת אומרת, ועצובה שאין את הילדים שיבואו לארח לחברה. נכון? זה התמונה בראש. כן, אפילו, אני מרגישה את זה על עצמי, ואני הכי כאילו, זה מדהים כמה זה מופנם, הדבר הזה. התמונה הזאת ממש מופנמת בתוכי, וזה מרגיש כזה זר לי לפעמים. עכשיו, אני מניחה שזה גלוי בזה, אבל יש לך בן זוג שאתם ביחד הרבה זמן, רוב הסיכויים שתהיו יחד, יש לך קריירה שאת אוהבת, את מטיילת, את יוצאת למסיבות, את חיה חיים מאוד עשירים. נכון. ואת יכולה להמשיך לחיות אותם עוד 50 שנה קדימה. יואו. את מבינה את זה? כן, כן, אבל כן. אפילו את, כשאת מנסה לחשוב על עצמך, את אומרת, אבל מה אם אני אסיים, האישה הזאת שחוזרת לבית הריק? זה ממש הפנמה של איזו תמונה של איך כולנו חושבות בסוף, down the line, כולן כאילו ירצו ילדים והתחרטו שאין להן ילדים. אחד, אני רוצה להגיד לך תודה על מה שאמרת עכשיו. כי זה עשה לי נעים, כאילו, פתאום הרגשתי כזה, אוקיי, בסדר, אז אפשר להמשיך ככה. ושתיים, אני חושבת שמישהו מרוויח מזה שאנחנו לא מצליחות לדמיין חיים שהם ללא ילדים והם טובים, והם לא כאילו מסכנים, עלובה מסכנה. זה דיון כזה פוליטי ואחר, אבל אני מנסה לחשוב לאישה שהיא על-הורית, אוקיי? והיא יודעת שהיא לא רוצה להביא ילדים לעולם, איזה אופציה יש לה כיום ברפואה, בישראל? שהיא לא רוצה לקחת אמצעי מניעה, כאילו באופן קבוע, אנחנו מדברים. לא, כי הסיפור סגור מבחינתה. נכון, היא יודעת שהיא לעולם לא תרצה. כאילו טכנית, זה הליך מאוד פשוט. לפרוסקופיה, 3 חורים בבטן, מצלמה קטנה, לקרות את החצוצרות. זה הליך שגם מפחית את הסיכון העתידי לסרטן שחלה וסרטן חצוצרה. שוב, סרטן קטלני. הוא לא בסל. כמה דבר כזה עולה? 20,000 שקל. וגם לא כזה בטוח שתמצאים בית חולים שהסכים לעשות לך את זה. מה זאת אומרת? בואי אני אגיד לך, הנגיעה שלי בשלב שלי למקרים כאלה של כריתת חצוצרות כאמצעי מניעה קבוע, היא באופן כאילו אופרטוניסטי, מה שאנחנו קוראות, בניתוח קיסרי. זאת אומרת, אישה שמגיעה לניתוח קיסרי, עקרונית הבטן שלה כבר פתוחה, נכון?
זה נורא קל לקרות את החצוצרות, ומכיוון שהיא לא הגיעה בשביל זה, היא יכולה לקבל את זה בחינם. כן. על הדרך. האסוציאציה הנוראית שעולה לי, זה פשע של הזדמנות. יש דבר כזה בקרימינולוגיה, אבל אוקיי. עכשיו, אלה תמיד נשים שיש להן כבר לפחות ילד אחד, נכון? עקרונית, המחלקה מציעה את זה באופן אקטיבי, תלוי בין מחלקה למחלקה, אבל אצלנו מקובל רק לאישה אחרי גיל 35, ורק אחרי 3 ילדים ו3 ניתוחים קיסריים, במחשבה שניתוח קיסרי רביעי יכול להיות ניתוח קשה, עם הרבה הידבקויות. כלומר, כרגע זה בכלל לא אופציה בשביל מישהי שהיא פשוט לא רוצה ילדים. אני רוצה להגיד לך שגם כשמגיעות נשים צעירות יותר, עם יותר ילדים, ולא רוצות לחצוצרות יותר, לא תמיד זה, כאילו יש תמיד, בסוף אישה תקבל את מה שהיא רוצה. בסדר, במחלקה שלי באופן ספציפי, יש לנו מנהל מחלקה מאוד פמיניסט ומאוד מאמין בזכות האישה על גופה, היא תקבל את זה בסוף. אבל יהיה כמה וכמה פעמים שישאלו אותה, ותגיע רופאה או רופא בכיר שישאלו אותה. ובבוקר, בישיבת בוקר, יתקיים שוב הדיון שהתקיים לא מעט פעמים. איך עשיתם לאישה בת 30 כריתת חצוצרות? איך זה קרה? נגיד, האישה הזאת יש כבר 6 ילדים, זה קורה, באוכלוסייה שאנחנו רואות. אבל יכול להיות שגם לאישה הזאת יש 0 ילדים. אני מסבירה לך שגם במקרה הקיצון של אישה עם הרבה ילדים, את יודעת מה תמיד התשובה על זה? אבל מה אם היא תתחתן מחדש עם פרטנר חדש ותרצה להביא גם איתו ילדים? עכשיו, אז תחשבי מה האופציות של אישה שאין לה אף ילד ורוצה לעבור את ההליך הזה, איך המערכת מתייחסת אליה. ושוב, אני במקום, באמת אני חושבת, אחת המחלקות הפמיניסטיות והמאפשרות. אבל הפוך זה לא קורה, נכון? אם אני באה ואני כאילו רוצה לקרוא את הגוף שלי עכשיו בטיפולים בשביל להביא ילדים, אף אחד לא יגיד, רגע, שנייה, יכול להיות שהיא תתחרט על זה. יכול להיות שכאילו זה לא מתאים. גם בואי נשים כאן עוד, כדי להעצים. אני כאילו כאן הולכת, אני מרגישה שבאמת אני מציגה פה סיטואציה מזעזעת, כן? אבל מדברות כל הזמן על כריתת חצוצרות, זה לא הפיך. אפשר להביא ילד אחרי כריתת חצוצרות, ב-IVF. כשאנחנו שואבות את הביצית ל-IVF, אנחנו לא נכנסות דרך החצוצרה. מה שבלתי הפיך באמת זה להביא ילד לעולם. נכון. אין דרך להפסיק את הילד הזה, הוא כבר פה. נכון. כאילו, אם אנחנו מדברות על הפיך מול בלתי הפיך. ואישה שלא רוצה ילדים, בכלל, צריכה להוכיח שהיא נכשלה על כמה וכמה אמצעים מניעה. כאילו, צריכה להוכיח, צריכה להגיד, ניסתה זה, נכנסה להיריון. ניסתה זה, נכנסה להיריון. ניסתה זה, עברה כך וכך הפלות וגרידות. זה מאוד מכעיס אותי. כדי שהיא תוכל לקבל את הכריתת חצוצרות הזאת בלפרוסקופיה על חשבון סל הבריאות. מצד שני, גם הנשים האלה שאנחנו אומרות להן, לכי תקפיאי את הביציות שלך ותשמרי אותן, גם זה לא ממומן על ידי שר הבריאות. זאת אומרת, הרופאה שלך מציעה לך הליך שאת תצטרכי לשלם עליו, גם כלכלית, גם כאילו כספית, מציבה לך את זה בתור, רגע, את בטוחה? אולי תשמרי לך בצד, שבסוף רוב הסיכויים שאת בכלל לא תשתמשי בהן. וזה אפילו לא בסל. אז איך את מתייצבת מול זה כרופאה? כאילו, את עכשיו יושבת איתי פה ומדברת איתי, ואני מסכימה איתך על 90% מהדברים שאת אומרת, ואני איתך באותו ראש. אבל אני לא הקולגות שלך, ואני לא המנהל מחלקה, ואני גם לא המטופלות שלך. איך את מוצאת את עצמך, מתווכת את הדעה הזאת, את הקול הזה, החוצה בעבודה, ביום-יום שלך? אז קודם כל, בישיבות בוקר האלה שבהן מתנהלים הוויכוחים העזים, אני המעצבנת הקולנית, זה התפקיד שלי במחלקה, מישהי, someone had to bite the bullet, זאת אני. תודה שאת עושה את זה. אני חושבת שאני כן משתדלת עם המטופלות שלי לדבר. זה תמיד כזה, זה מישהי שהיא בת 39, 40, והיא עדיין לא בטוחה שהיא רוצה, או שהיא לא חושבת שהיא רוצה כרגע. כן, את פוגשת כאלה מתלבטות? מלא. מתלבטות מלא. אני אגיד לך שאני פוגשת הרבה כאלה שיודעות שהן לא רוצות, זה מעט. אבל מתלבטות, ושוב, ומה זה להתלבט בגיל 40? כאילו, אם עד גיל 40 את לא יודעת שאת רוצה, לא יודעת כאילו שאת רוצה בסבירות גבוהה, זה באמת מבחינתי כאילו, האם את מפחדת להודות בפני עצמך שאת לא רוצה? אני שואלת גם אותך. יכול להיות שזה העניין? כן, אני חושבת שהעמדה המתלבטת היא עמדה שמשרתת אותי במידה מסוימת. כי אני עוד יכולה, אני תמיד יכולה עוד לבחור ולהתהפך, ויש לי אופציות, כל הזמן יש לי אופציות. אבל אני כן חושבת, ברור לי שברמה הרפואית זה עובר לך בתור, מה את מתלבטת? כאילו, זה לא יקרה. כאילו, זה ככה מרגיש אולי. אני לא חושבת שזה לא יקרה.
אבל כן צריך לזכור, וזה מה כאילו לפעמים אני מוצאת עצמי פתאום על הדרך, באישה שאני מטפלת לה בדלקת באגן, בסדר, הגיעה אליי מחלת מין, והיא שואלת אותי את השאלה הזאת, ועכשיו אני מוצאת עצמי בשיחה כאילו די קשה, שבה לפעמים אני אומרת לה, תראי, זה it's now or never, יכול להיות שזה כבר never, כאילו, משהו לא באמת נקלט. זאת אומרת, זה לא שהן יוצאות ממני וקובעות תור ליחידת הפריון. כן. לשיחה. כי, כן, זה הימנעות באיזשהו מקום. ההתלבטות הזאת היא הימנעות. כן. אני לפעמים באמת חושבת שאני... קצת בא לי כזה להגיע לגיל המעבר. איכשהו, לא יודעת, אוי, הגעתי, אוי, אני בת 50, אני לא, ולא קרה, אוי, חבל. כאילו, את צודקת שיש משהו מתחמק ונמנע מלקבל את ההחלטה, את צודקת. מצד שני, אני מכירה כל כך הרבה נשים שהן עדיין מתלבטות אפילו שהן אימהות. זה נשמע מוזר, אבל כאילו יש משהו בעמדה הפנימית המתלבטת שנשאר, והמציאות המשיכה כאילו למסלול אחר. כלומר, הן עושות את התפקיד, הן שם, אבל כאילו משהו בפנים לא שלם עם הדבר הזה. וזה גם דבר שמפחיד אותי, לעשות משהו שאני לא 100% שלמה איתו. אני חייבת להגיד שבתור שמעת, כאילו, אני הרגשתי מאוד בשלה, ידעתי שאני מאוד רוצה להיות אימא. בן הזוג שלי, דרך אגב, ידע שהוא רוצה להיות אבא, אבל חשב שזה עוד מוקדם מדי. וגיליתי שההורות זה המשימה הכי קשה שאני עושה בחיים שלי. יום, זה קשה גם כשיש לך כאילו את הפרטנר הכי טוב, ואת הכפר שעוזר לך, כאילו ההורים שלי עוזרים לנו. יש לך. יש לי, ההורים שלי וההורים שלו, וכאילו יש לנו את הזכות הגדולה שיש לנו כסף לזכור עזרה בתשלום, אז עדיין זה כל כך קשה, ואני לא יכולה לתאר לעצמי לעבור את זה, אם את לא בטוחה יום שזה איפה שאת רוצה להיות. זה קשה. אנחנו אומרות את זה במין כזה... תעשי כבר ילדים, כאילו, תעשי את זה, תקפיא את הביציות האלה, הקפאת את הביציות, את שאבת הביציות, את יודעת שיש לך סיכוי יותר טוב עם עוברים, לכי תבחרי איזה זרע בבנק הזרע כדי שתקפיא עוברים, כדי שבטוח יצא מזה תינוק, זה כאילו, כל ההחלטות האלה, אנחנו כאילו כזה, יאללה, כאילו, רגע, שנייה אחורה, זה קשה, זה לא משהו כל התהליך הזה, כל שלב בו הוא קשה, וכל שלב בו מבחינתי צריכה להיות התלבטות, זה מוזר בעיניי שאין התלבטות. אני לא בקטע שיפוטי, אלא באמת כי נורא קשה להזדהות עם זה. לפעמים מגיעות אליי נשים שלא תכננו להיכנס להיריון, ומגלות על הריון. ואז אני טוב, אז עכשיו כאילו אני אהיה אימא, כאילו. ואני כזה תמיד נותנת להם רגע את הזה, את יודעת שיש עוד אופציות, כאילו. את זאת שאומרת להם, את יודעת שיש עוד אופציות מלבד להמשיך את ההיריון. כן. הרבה פעמים זה קורה הפוך. תקשיבי, זה... את יושבת קודם כל, גיליתי את שאסור להגיד מזל טוב, כשאת עושה אולטרסאונד לאישה ומגלה הריון. ברור. זה לא כזה ברור. אני מודה שהתחלתי את הדרך שלי כרופאת נשים צעירה, כמתמחה צעירה בגינקולוגיה, ויצא לי להגיד למישהי, אוי, מזל טוב, אני רואה שק הריון, והיא פשוט הרצה בבכי. עשיתי לא טוב. כן, זה לא תמיד משמח. זה לא תמיד משמח, נכון? ושוב, זה לא משהו שאנחנו מדמיינות. זה לא משהו שלימדו אותנו. תמיד כאילו בכל סרט שראית, בכל זה, האישה כאילו, בסדר, גם בנקודות כאלה של הריונות לא מתוכננים, וזה נכון, מה זה היה? נגיד בחברים, היא עושה פיפי על המקל, ויש לה את הזה, ואז היא שואלת אותה, את בטוחה? כמובן שבסוף היא שומרת את ההיריון. כמובן שבסוף היא מאושרת עם הילדה שלה. כמובן שבסוף הכל מסתדר באורך פלא, וכאילו זה. זה לא ככה במציאות. זה מצג שווא. לגמרי, ואנחנו התרגלנו אליו. חד משמעית. כחלק מהתפקיד שלך, את יושבת גם בוועדות להפסקת הריון. חברי וחברות הוועדה יכולים לקרוא ליועצים. וכבר יצא לי שמנהל המחלקה שלי, מתוך הכירותו עם העמדות שלי, ביקש ממני לעבוד. כבוד מאוד גדול, באמת. תסבירי לי מה... הוועדה צריכה לאשר. זאת אומרת, כן. הוועדה צריכה להגיד, את יכולה להפסיק את ההיריון. עכשיו... בואי רגע נגיד חוצפה. חד משמעית. אוקיי? רק שנייה, נמשיך את הסיפור. אבל חוצפה, שוועדה צריכה לאשר לי להפסיק הריון. שוב, יש איזושהי תפיסה, אני חושבת, של הממסד הרפואי את עצמו,
אנחנו שומרי הסף של המטופלים והמטופלות שלנו, לשמור שהדברים שהם עושים, הם באמת באמת רוצים לעשות אותם. אוקיי, רק מוכנה. חוץ מוכנה מילדים. לקבל. חוץ מילדים. חוץ מהרבה דברים, גם אם תרצי לעשות הגדלת חזה, אף אחד לא ישאל אותך, נכון? נכון. אבל אם רוצה לעשות הקטנת חזה, יוודאו איתך שאת באמת רוצה. צריכים לאשר לך לעבור הליך רפואי שאת בוחרת לעבור. זה משוגע, זה המונח הזה בכלל. עד שבוע 24, יחסית בקלות, ויותר בקלות ככל שתהיה בשבועות מקדמים, את תקבלי אישור. בכלל, בישראל כזה 98% מהבקשות מאושרות. זה תלוי במקום בארץ, לא? זה תלוי. אצלנו 100%, וולפסון 100% אישור. בתי חולים יותר, כאילו באזורים, כמו שאת מתארת לעצמך. כאילו ככל שמקום יותר דתי ויותר שמרני. נכון, ויש בתי חולים שבכלל לא עוסקים בהפסקות הריון. כלומר, יש נשים שנכנסות להיריון, לא מעוניינות בהיריון הזה, ולא יודעות שאם הם ילכו לבית חולים המסוים הזה, יאשרו להם הפסקת הריון. נכון. ואז לפעמים אולי הן הולכות לבית חולים, שבו זה לא מאושר, והן נאלצות לחיות וללדת. זה ממש עצוב. נכון. אני חושבת שזה בסך הכל, בסופו של דבר, מיעוט המקרים, כי רוב ההריונות, זאת אומרת, מדברות על הפלות, רוב, כאילו, מעל 80% מהפסקות ההיריון הם שבועות מאוד צעירים, והמקרים שמגיעים לוועדת על זה כמעט תמיד מקרים על רקע תחלואה עוברית או תחלואה אמהית. אבל כן, אחת לכמה זמן יש את האישה או שגילתה על ההיריון מאוחר, זאת אומרת, גילתה שהיא בהיריון רק שהיא כבר בשבוע 19, 20 או אפילו יותר מזה, או ששינתה את דעתה. עכשיו, השינתה את דעתה הזה, זה לא היא קמה בבוקר והחליטה להרוג עובר, כאילו שהיא כבר מרגישה אותו זז בתוכה. ככה אנשים עם רקע מאוד מורכב, עם מערכות תמיכה מאוד דלות. הרבה פעמים יש כאן רקע נפשי, הרבה פעמים יש כאן רקע סביבתי, שההיריון, זאת אומרת, היא לא, כאילו, היא לא יכולה בקהילה שהיא חיה בה, במקום שהיא חיה בו להמשיך את ההיריון. ועכשיו היא צריכה לשבת בוועדה, שלא בטוח תאשר לה. זו סיטואציה מאוד קשה. כן, אני עברתי את זה. אני יכולה לשתף שלי הייתה ועדה באיכילוב. אני יצאתי מיום עבודה, תראי איזה תמימה. יצאתי מיום עבודה, עבדתי אז במקום כלשהו, ואמרתי, אני צריכה לצאת לאיזה שעתיים, ואני אחזור לארוחת צהריים, כאילו, כזה. באיזה שבוע היית, אם את מרשה לי לשאול? 9. שבוע 9. והגעתי, חיכיתי שעות בתור. קודם כל, חיכיתי שעות. עם מלא כזה, נשים כזה, עם כל המלווים שלהם. הגעתי עם חברה טובה, שהיא גם עברה את זה, כי רציתי מישהי שעברה את זה, שתבואי איתי. והכניסו אותי לעובדת הסוציאלית, והיא שאלה אותי מה הסיבה שבגינה את רוצה להפסיק את ההיריון, ואמרתי, כי אני בהיריון ואני לא מעוניינת להיות. כאילו, אני לא, כאילו, זאת התשובה. והיא מסתכלת כזה, והיא אומרת, טוב, אני רואה שאת לא נשואה, אז בסדר. אישור אוטומטי. יהיה בסדר, כאילו מין אישור אוטומטי. מאוד התרשמתי מזה שבסוף הפגישה היא שאלה אותי אם ההיריון קרה כתוצאה מפגיעה מינית. וואו. שזה משהו שלא ידעתי ששואלות, ואני חושבת שזו שאלה ממש חשובה. ממש. אז הופתעתי וגם אמרתי לה לא, אבל כל הכבוד ששאלת. ואז הגעתי לרופאים, וכבר הייתי תשושה, כאילו. רגע, הלכת פיזית בין התחנות? כן, זה היה באיכילוב. אצלנו זה קצת אחרת. בשבועות צעירים העובדת הסוציאלית פשוט לוקחת את הדף ומחתימה אותם לא, אני הלכתי למה את צריכה לעמוד מולם? כאילו, מה... שאלה טובה. זה לא מקרה שצריכה to plead your case. זה כאילו... אוקיי, סליחה. כן, לא, אבל צודקת. והיו שם שני רופאים, רופא ורופאה, ואז הם מין שואלים אותי כזה, כמו שאני שאלה אותך עכשיו, את שותה עם סויה או עם שיבולת שועל? גרדה או כדורים? ואני כזה, מה? על מה זה אומר? כאילו, וכבר, לא יודעת, אני כבר עברו 4 שעות, ואני גם רוצה, אני רואה שהם מתקתקים אותי, אבל גם אני כבר רוצה לתקתק, ביי ללכת הביתה. ואני כזה מין שואלת אותם קצת, איזה משהו, ואני אומרת, טוב, כדורים, כאילו, טעות גדולה מאוד.
אבל החוסר אינפורמציה הזה, המקום הזה שבו, נגיד, לא אומרים לי מה זה אומר, הפסקת הריון באמצעות כדורים. לא אומרים לי כאילו מה השלבים שאני צריכה לעבור. לא מסבירים לי גם מה זה גרידה. כאילו יש איזה מין, יאללה, כאילו הכל נורא כזה תתקדמי. והייתה לי הפסקת הריון קשה מאוד, ולא נעימה. וזה מבאס, כאילו, זה פשוט מבאס. כאילו, הרופאה היחידה שאני מחבבת בשלב הזה של החיים שלי. איזה כבוד. כן, כן, אני במקום... רגע, אבל אני חייבת לשאול אותך מתי, כאילו, בטווח של... על מתי אנחנו מדברות בערך? שנה, שנתיים, 5, 10? מתי זה קרה? כן. לפני שנתיים. וואו. כן. אז אולי זה קצת עונה לך לשאלה אם את רוצה ילדים. היית חושבת שזה יענה לי על השאלה. זאת אומרת, ראית את השני קווים, עשית פיפי על מקל, היו שני קווים, וישר ידעת שאת לא רוצה? או שהתלבטת? לא, הייתי ממש כזה בהפתעה. אז הלכתי לרופא, אני זוכרת שהוא עשה לי אולטרסאונד, והוא אומר, כן, יש פה שק הריון בתוך הרחם. ואז זה ריגש אותי. כאילו היה בזה משהו, שכתי, וואו, הוא שם. לא, וגם כאילו התפעלות שהגוף שלי יודע לעשות את זה, וואו, איזה בונבון אתה, כל הכבוד, זה פעם ראשונה שנכנסתי להיריון. אז הייתה איזו התרגשות שם, כאילו היה בזה משהו מרגש. בסיטואציה שהייתי בה בחיים שלי, זה כאילו הרגיש פשוט נורא לא קשור. לא היה לי גם את הרצון. זה היה כזה מין... אני זוכרת שישבתי עם חבר ממש טוב שלי, וסיפרתי לו שאני בהיריון, והוא אמר לי, טוב, עינת, אם נכנסת להיריון, כנראה יש בה חלק שרוצה את זה. כאילו, את לא סתם, כאילו, כל השנים לא, ועכשיו כן. זה אמירה. כן. זה אמירה כזה, כאילו, בכל הדיון על כן לא הפלות בארצות הברית, תמיד הנוצרים האדוקים אומרים כזה, it's God's plan. האישה שנכנסה להיריון מאונס, בעצם כאילו, זה היה, יש כאן איזושהי כוונה, לא שלה, אבל יש איזושהי... כן. לא כזה, אוי, היא שכחה לקחת גלולה, כי יש לנו מיליון דברים לעשות ביום. כן. ואז הוא אמר, באיזשהו מקום את אולי כן רוצה את זה, ואני חושבת שאת פשוט ממש מפחדת, ואת צריכה להתגבר על הפחד. ואז אני אמרתי לו, אני לא רוצה להתגבר על הפחד. זה זכותי לא להתגבר על הפחד. נכון, יכול להיות שיש בי חלק שרוצה את זה. יש בי, כנראה שיש בי. אבל אני גם נורא מפחדת מזה. מההורות, מההיריון, מהלידה. מההורות. ואני רוצה שיהיה לי את החופש לא להתגבר על פחדים. כאילו זה פחד שאני באותו רגע אמרתי לו, אני לא רוצה להתגבר על זה, כאילו, לא מעוניינת. וזה אני חושבת היה הרגע שחתם את זה, במידה מסוימת. כן. בת שלמה עם זה? עכשיו, שנתיים אחרי? כן. זאת אומרת, זה ברור לך שבנקודת הזמן ההיא לא רצית להיות אימא? נכון. אבל זה לא אומר לי כלום על מה עכשיו. כן. מה השתנה? כן. הפומו, אני בפומו. פומו, וואו. אני ממש כאילו אני בפומו, אני כאילו, על מה אני מפספסת משהו כאן? זה משוגע, כי את יודעת שבתור אימא, יש לי מלא פומו. אני לפעמים מדברת עם החברות בלי ילדים שלי, שטסות ועושות, ויוצאות למסיבה, וכאילו רוקדות עד הבוקר, או אפילו סתם כאילו סוגרות סופש בחול, כאילו בהתראה של רגע, ואני חשה פומו. אני כזה, תנו לי לחיות דרככן. ספרי לי איך זה שכאילו החלטת פשוט לנסוע. אז כן, זה הדדי, זה קורה גם וגם. אני פשוט חושבת שזאת חוויית חיים מאוד מעניינת. אוקיי, נקרא לה מעניינת. זה בהחלט מעניין. זה בהחלט חוויה שאין עוד משהו שדומה לה. כן, ואני... פשוט הבעיה שזה לנצח, זאת הבעיה. כן, זה לגמרי לנצח. זה נצח ארוך. כאילו בהיבט הזה, אני חושבת אני חוזרת רגע מהסיפור שבאמת כאילו מאוד מטלטל אותי, מה שאת מספרת לי עכשיו, למקום שאני חושבת שנוח לי כרופאה, למחקר והסטטיסטיקה. מה מטלטל אותך במה שסיפרתי? מטלטלת אותי המחשבה שזה לא נתן לך את התשובה.
מטלטל אותי השימוש הכאילו הגבי הזה, אפילו כמעט כאילו הומוריסטי במושג פומו. כי הפומו הזה הוא מין כאילו הקטנה של מה שאנחנו אומרות, כאילו מה שהממסד אומר, אולי תתחרט. כן, אני הפנמתי את זה כנראה נורא. ממש. זה אני צריכה לעשות unlearning של הדבר הזה. באופן כללי כנשים יש לנו הרבה דברים, נכון? כן. אבל כן, זה מפחיד אותי, אני מודה. מה? זה מפחיד אותי לדעת שאישה יכולה להרגיש פספוס על זה. זה מפחיד אותי לחשוב, אם את מרשה לי לדבר כאילו בכנות עכשיו ובפתיחות, זה לא עלייך עינת באופן ספציפי, זה על האישה כאילו שהסיפור הזה מתואר. זה מפחיד אותי שבעוד שנה תחליטי שאוקיי, עכשיו אני רוצה ילד ולא תצליחי. זה מפחיד אותי. אבל למה זה מפחיד אותך? כי יכול להיות שאני לא אצליח, וזה בסדר שאני לא אצליח. כי זה כואב לי כבר. אנשים שרוצות ולא מצליחות זה כואב לי. אנשים שלא רוצות, סבבה. כל עדת שלמה אם זה לכאן או לכאן. את יודעת כמה דברים אני רוצה, ואני לא מצליחה? זה נכון. כאילו, פעם גם לא היה את כל ה-IVF וכל הטיפולים וזה, ואם לא היית מצליחה להביא ילדים, אז לא היית מביאה ילדים, והיית חיה את חייך. אנחנו חוזרות לזה שהתפיסה שלנו של אישה שאין לה ילדים, והיא לא, כאילו היא צריכה איכשהו, בסוף צריך להיות ילד בסיפור כדי שיהיה happy ending. כן. אז זה מפחיד אותך שכאילו אני או אישה כלשהי במצב כזה, כאילו יום אחד תחליט, אוקיי, פספסתי ואני רוצה, ואז זה לא יצליח. כן. זה מפחיד אותי. אני מדברת פה שוב בכנות, נראה לי יותר כאדם מאשר כרופאה, אבל מרגיש לי שתחושת הפספוס או החרטה הזאת היא יכולה להיות יותר קשה. כנראה שזה גם מה שמניע אותי, שאמרתי שאני תמיד כאילו מדברת עם החברות שלי על ללכת לשמוע וללכת... ושוב, יכול להיות שזה גם, כאילו שזה בעצם מה שמניע אותנו כממסד הרפואי וכרופאות להגיד כאילו, להציע את זה ככה בצורה אקטיבית וזה, כי זה נוגע בכן אישית, כאילו, אני לא מכירה הרבה רופאות נשים שאין להן ילדים, נגיד. נכון. יכול להיות שהשלב הבא והדור הבא, זה גם כאלה, ואז יכול להיות שדברים יראו קצת אחרת. זאת נקודה טובה. אני מנסה לחשוב האם אני מכירה... לא, אני לא חושבת שאני מכירה. אני מכירה אחת. ואני מודה שאני לא מעיזה, וזה משהו שעבר לי בראש, אני לא מעיזה לשאול אותה, תגידי, את רצית ילדים ולא הצלחת, או שפשוט לא רצית ילדים? רופאה מדהימה, בן אדם מדהים, אני סופר מעריכה אותה, כי אני מפחדת לגעת שם במשהו כואב. מה היא כן רוצה והיא לא הצליחה? אני לא בטוחה שאני... אז מה, יסמין, אז מה? תתאמני רגע, בואי נתאמן. וואי, זה שריר שקשה לי, כי משהו בזה שזה בעצם צפוי. זה כאילו מין, הלכת לך לאיתך במשך עשור לעבר האסון. עכשיו אני מנסחת את זה בקיצון, כאילו. ממש. כאילו... כן? הלכתי בעיניים פקוחות, מאוד פקוחות, וצעדתי וראיתי כל הזמן, והיו לי סימנים, ובדקתי את עצמי, ועשיתי על עצמי טיפולי המרה, ועשיתי כאילו, באמת. טיפולי המרה למישהי שרוצה ילדים. כן, לנסות למצוא את הרצון. ונכנסתי להיריון, והפסקתי את ההיריון, ואני עושה על זה תוכנית, כאילו. אז אם את שלמה עם זה, זה סבבה. אם את שלמה עם זה, זה 100%. אבל כאילו, האם את מסוגלת להגיד לעצמך את המשפט, אני לא רוצה ילדים, וזהו. אם את מסוגלת להגיד את זה... אני יכולה להגיד את זה כאילו לפי ימים. נגיד, היום אני לא רוצה. היום לא? את יודעת שאני גם, חברה שלי אמרה לי, שאני עושה את הדבר הכי פרוזאי בעולם, שאני לוקחת חומצה פולית, יום שאני רוצה ילדים, אני לוקחת. יום שאני לא רוצה ילדים, אני לא לוקחת. היא כאילו אומרת לי, זה לא עובד, ואני אומרת לה, אני יודעת, אבל... כן. אז את לוקחת חומצה פולית. תלוי ביום. יש ימים שכן, כאילו? יש ימים שכן. עינת, את לא... אני לא בטוב. לא, אני לא בטוב. התוכנית הזאת זה על זה שאני לא בטוב. אנחנו נקווה שאני אצא מכאן עם החלטה. מה את חושבת שיקרה איתי? מה את חושבת שאני אעשה בסוף?
נראית לי מאוד מתאימה לפרופיל שבסוף כן תלך להקפיא את הביציות, אבל לא תשתמש בהן. אני הקפאתי כבר. הקפאת? הקפאתי. אז בכלל, אוקיי, אז תשים שתרצה, תחכי כמה שתרצה. אבל מה נראה לך? מה יהיה? מה יהיה? אני אהיה אימא או לא אהיה אימא? תעני לי, כן או לא? עכשיו פתאום אני חושבת שכן, אבל לפני 5 דקות חשבתי שלא, אז אני כבר לא יודעת. And it's true.